ארבעת שבועי דמשק חזרו לארץ אחרי שנה וחצי בשבי הסורי, ללא חברם אורי אילן גיבור ישראל, אשר התאבד בתאו ולא מסר סודות צבאיים לידי האויב. קציני האום ואנשי ועדת שביתת הנשק הצליחו סוף סוף להביא לשחרורם בתמורה ל-40 שבועים סורים שנלכדו בפעולה נועזת של כוחותינו. מדינת ישראל שוב הוכיחה שהיא תעשה הכל כדי להביא לשחרורם של חייליה.